איציק ג'רופי. גילי איתן, צ'יקו, חברי הנהגה. אני חושב שהיום זהו יום של מבחן עבורנו. היינו אמורים עם כל מיני תוכניות לצאת אל המערכה הזאת. והנה לאחר דיונים רבים התבשרנו שסוף סוף איציק וחברי הנהגתו חתמו על הסכמים קואליציוניים. ידידים נכבדים, ההסכמים האלה הם טובים. הם גם לא טובים. למה הם טובים? הם טובים אם אנחנו מביאים תוצאה טובה. זאת אומרת, שאם אנחנו מביאים מצביעים, והמצביעים האלה הם רוב רובו של תומכינו, הרי שהאחוז שלנו יעלה מעלה. הם לא טובים, ההסכם לא טוב, כי אני מפחד שמה אנחנו נהיה שאננים. ולכן רבותיי, אם אנחנו רוצים ומעוניינים ושואפים לתוצאה טובה שמצביעה את יושב ראש שלנו איציק ג'רופי, אנחנו חייבים לשנס מותניים ולהביא מצביעים גם אם הם עם זונטה. ולכן ידידים יקרים, הנושא הוא כל כך רציני שאנחנו חייבים להתייחס ברצינות רבה. למה? משום שאם איציק ג'רופי חתם על הסכם כזה, אנחנו חייבים בכל מאודנו להצדיק את החתימה שלו ולהביא את רוב רובו של הבוחרים שלנו, וכך יעריכו אותנו גם להסכמים הבאים. אני לא רוצה להלאות אתכם בדיבורים, אני רוצה לאחל לכולנו חג שמח, חג חירות שמח, וכולנו בעזרת השם נביא את התוצאה הטובה בשביל ולמען איציק ג'רופי. תודה רבה. תודה ליעקב, נציגנו הבכיר. חבר'ה שלנו. שלום לכולם. בראשית דבריי אני רוצה לברך את שבזכות האומנם, קודם כל אלוהים, ברכה בחור, של איציק ג'רופי, יצחק ג'רופי, שעומד על משמרתו ונותן לנו, במקום שאנחנו ניתן לו כוח, הוא נותן לנו בחזרה כוח. וכן, כן, למה לא? למה לא? חברים יקרים, אני מאז ומתמיד, מאז שקמה העשייה הזאת, סיעת מורה לעובדים, אני בכלל שמחתי, כמובן עם כל החברים, דחפנו ועבדנו קשה בפעם הקודמת לפחות. אני מבחינתי לא רציתי בחירות הפעם, ותודה לאל שיצא מה שיצא. יש לנו סיעה מצוינת בניגוד לסיעות אחרות, סיעה שמדברים עליה בכל המקומות. Happy birthday, Freund, you're so.
הבחירות האלה החזרו התוצאה הוא חייב להביס את מי שמתמודד מולו. אז זה אנחנו צריכים לעשות ורק ביחד. אם אנחנו כולם נהיה ביחד, כוחנו כובר ועבד, שאנחנו מסוגלים לעשות את זה ולעשות ביחד גם הפעם. אבי בהצלחה. לפני שיום ההסתדרות יישא את דבריו, אני רוצה לספר לו קצת היסטוריה. אני מבקש סליחה מכולם, בעיקר לאלה שמכירים. אבי, את איציק אתה מכיר טוב. אתה פוגש אותו גם הרבה בהנהגת ההסתדרות. אתה יודע שאיציק נמצא אצלי פעם ופעמיים בשבוע, פעם בשבוע. וזה לא נראה כך, אבל המוח שלו חד כמו תער. ואנחנו יושבים, קשה לא לדבר, אבל אני מבין. ואנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, ואנחנו מתכננים, ואנחנו מובילים. זה לא איציק שלפני 5 שנים. זה לא זה שהביא גייסות. אבל תראה את כל הקהל הזה. הוא היושב ראש שלנו. הוא המנהיג שלנו. וזה משהו מהמם, אני כל פעם נדע מחדש שאני יושב איתו. הכל ברור, הכל בהיר. יש בינינו לפעמים ויכוחים על טקטיקה כמובן, אבל אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו רוצים, ובסיכומו של דבר הוא המנהיג, הוא המוביל והוא הקובע. ברשותכם, אני מנצל את ההזדמנות שהמיקרופון ביד שלי ואני אוהב אותו, אתם יודעים. אז כמה מילים. את גיא אני מכיר מהפעילות שלה כיור נעמד בתל אביב, אבל עוד יותר מזה, יש לה זכות בארץ. אבי נתן, שירתתי איתו 18 שנה במועצת עיריית תל אביב. אדם מבריק, חכם, והכי חשוב, הראשון שהוביל סיעת גמלאים בעיריית תל אביב והיה הסיעה הגדולה ביותר בעיר תל אביב. מה שמעיד על הבית, מה שמעיד על האופי, האופי החברתי, האופי של העזרה לזולת, האופי של העזרה לחלש, האופי של העזרה לקשיש, לנדכה ולנזקק. גליה, שאפו. ואיפה נפגשתי עם אבי לראשונה? אולי הוא לא זוכר. ב-94, סיפרתי לכם קודם, היה איזה מטורף אחד שקראו לו איתן סולבי, ששבר את הכלים, קיבל 20, וזה היה בתקופה שחיים רמון התמודד. המועמד של חיים רמון קיבל בתל אביב 48%. איתן קיבל 21%. הגיע איתן לגרשון גלמן ושאל אותו, אתה רוצה להיות יו"ר המרחב? הוא אמר לו, כן. מה אתה רוצה? אמרתי לו, כלום, אני רוצה שאתה תהיה יו"ר מרחב. תקענו יד,
הוא נהיה יור מרחב, המשיך להיות יור מרחב, מאז יור מרחב, ואז הייתה מהפכה מבחינה ליכודית. הליכוד הצטרף למועצות המרחבים בכל רחבי הארץ. ב-98 כבר הצטרפנו להנהגה. והמפגש שלי מול אבי היה שני צידי המתרס, ועדת בחירות. הוא היה יור ועדת בחירות, ואני נציג ליכוד, אז אוי לנו. אבל אני חייב לציין שאף פעם, ואני פוליטיקאי משופשף, לא נתקלתי באיש מקצוען, ישר והגון, כמו אבי ניסנקורן. אף פעם, ואני מתכוון מכל הלב. ואז נכנסנו, והוסרה מאיתנו הקללה מהליכוד. אנחנו כבר ראויים להיות בהסתדרות. מה הייתה הבעיה שלנו אבל? שכל יושב ראש שהגיע רצה להיות ראש ממשלה. אתה גם רוצה להיות ראש ממשלה שנדע. אתה לא רוצה. הוא יושב ראש מצוין בשבילנו ובשביל העובדים. הוא לא רוצה להיות ראש ממשלה. הוא רוצה להיות יו"ר הסתדרות. זה הייעוד שלו בחיים. לעזור לעובדים, לקשישים, לנכים, לחלשים. פעם ראשונה שיו"ר הסתדרות מדבר בכלל על הסתדרות חברתית. מתי זה נשמע? טוב, אנחנו פה במשפחה. אני רוצה קצת לדבר על ג'רופי. האיש חלה, ופעם בשבוע אנחנו נפגשים בראשי סיעות. אני מסכים עם איתן רוחת כתר, הבן אדם שאני הכי סומך על הניתוחים שלו הפוליטיים, הוא לא מפספס בניתוחים פוליטיים, והוא מנש, הוא גבר. והגענו לקראת הבחירות, מתחילים לעשות הסכמים קואליציוניים. אני לא יודע מה הוא חשב, אבל אני אמרתי לו באיזשהו שלב שנפגשנו, אני האמת רציתי מזוג, זאת האמת, רציתי שהסיעה תתמזג לתוך עוגן. אחרי ישיבת אחת הבנתי, גם סולמי העביר את המסר שאין סיכוי, ירדתי מזה אחרי ישיבה, ואמרתי לו, תקשיב, אני רוצה שנסגור ואנחנו נסגור. והתכוונתי לזה ברגע שאמרתי את זה, לקח לנו כמה שבועות לסגור את הפרטים, אבל התכוונתי לזה. אני אגיד לכם למה. כי קודם כל, אני מאמין שדרך שמצליחים בה, ממשיכים אותה. אנחנו הלכנו בדרך נכונה, הלכנו בדרך ביחד, אנחנו הלכנו בדרך משותפת, בחברות, ולמה לקלקל משהו שמצליח? דבר שני, אני סומך. אתה צריך להרגיש שאתה סומך על בן אדם. שאתה רואה אותו והוא רואה אותך, ואתם מדברים אחד לשני באותה שפה, ולא משקרים אחד את השני, באמת הולכים בדרך משותפת. ועל ג'רופי אפשר לסמוך. אתה מרגיש אותו, ומילה זה מילה. ואמירה זה אמירה, ודרך זו דרך. ולעד כל אורך הקדנציה, גם עם עופר וגם איתי, לא היה רגע אחד, שהוא לא הוכיח את עצמו. רגע אחד. דבר שני, אני חייב להגיד, אני מעריץ את הדרך שהוא עובר בה ביחד עם זוגתו. מעריץ את הדרך. כי אנחנו, תשמעו, כל אחד יכול במהלך החיים לתקן בקושי, והמבחן הגדול, איך אתה מתגבר עליו? והוא לרגע אחד לא הוריד קצב, ולרגע אחד לא הוריד את המנהיגות שלו, ולרגע אחד לא הפסיק בדרך שלו. לפני חודשיים שלושה הוא אמר לי, תשמע, אני חושב, אולי, אמרתי לו בשום פנים ואופן, אתה צריך להמשיך בדרך ולהמשיך להנהיג, כי זה טוב גם לך, וזה טוב גם לסיעה שלך, וזה טוב גם להסתדרות. וזה מה שאתה צריך לעשות. איתן
הוא הדמות החזקה, השקטה, ואין לנו הרבה פגישות, כי רוב הפגישות זה עם ג'רופי, אבל אני יודע תמיד שאתה עומד מאחורה, ניצב, ואיתן, עם האסטרטגיה המשותפת שלכם. אז אני מאוד מעריך, מאוד מאוד מעריך. יש פה הרבה אנשים יקרים, אני חייב להגיד לכם, את דוד שחר אני מכיר כל הזמן מחדש. אני חושב שזכינו באיש ערכי, איש חברתי אמיתי, מוטיבייטור ענק, מאוד מאוד מעריך את העשייה של דוד שחר היום בהסתדרות, ובכלל בעשייה חברתית. צ'יקו, כשאני צריך מישהו בהנהגה שיגיד צריך להשבית יותר חזק, אני מבקש שהוא ידבר. הוא הלוחם הגדול, הוא תמיד אומר, וואלה, אבי, עוד יותר! תביא להם עוד יותר! אז אנחנו חייבים לוחמים בהסתדרות, אי אפשר בלי זה. גליה ניצבת לצידי כיו"ר נעמת הקיימת ועתידה. עכשיו שתבינו, נעמת זה רעיון חברתי. ולהיות יו"ר נעמת זה להגשים רעיון חברתי. ולכבד את הנושא הזה. שלי שם את עצמה גם יו"ר הסתדרות, גם יו"ר נעמת. מישהו פה בחדר חושב שהיא רוצה להיות יו"ר נעמת? איך אפשר לזלזל במקום שעוד לא נבחרת אליו? איך אפשר? איתן כבל שם אותו, את עצמו בתור יו"ר מרחב פתח תקווה. עזבו שהוא יפסיד. אבל איך אפשר? מה, מישהו באמת חושב שהוא רוצה להיות יו"ר מרחב פתח תקווה ולוותר על התפקיד שלו כחבר כנסת? איך אפשר לזלזל ככה במקום שעוד לא נבחרת אליו? אני אומר לכם עליי, אני מבחינתי ההסתדרות זה חרדת קודש. באמת חרדת קודש, יש פה מוסד שקיים מ-1920, שהקים את המדינה, שיש לו זכויות ענקיות במדינה. אתה נמצא היום יו"ר הסתדרות, לא תהיה לנצח יו"ר הסתדרות, אבל בחמש שנים הקבועות כן, אבל אתה בא ואומר, אתה קיבלת משהו, פיקדון, שאתה צריך לשמר אותו, לשפר אותו, להוריד ממנו דברים לא בריאים, להכניס בו רוח חיים ובייחוד חברתית, להכניס בו עשייה, לחזק אותו בקואליציה רחבה, אבל מתי שאתה תיפרד בפיקדון הזה, כי הוא יקר, ותיתן אותו הלאה. זה לא איזשהו כלי משחק. ואחד הדברים שהכי מעצבנים, זה שמתייחסים לפיקדון הזה, היקר הזה, כמשהו שהוא חסר ערך. אתם יודעים ששלי, לרשות מרחב אשדוד, שמה מישהו שבכלל עבר להסתדרות עובדים לאומית. ולרשות מרחב באר שבע, שמה מישהו שבכלל עבר להסתדרות עובדים לאומית. איך אפשר? זה פשוט הזוי. אבל דיברנו יותר מדי עליהם. אני חושב שהדרך שלנו היא דרך נכונה. היא דרך מנצחת. אנחנו בקואליציה רחבה וזה טוב. זה טוב שכל המפלגות מכל קשת הפוליטיות יהיו חלק מההסתדרות. באמת מפלגות שהן אנטי מדינת ישראל, כן? אבל אנחנו, או מפלגות שהן לא חברתיות. אבל אנחנו רוצים קואליציה רחבה, כי ככה אפשר להשפיע בכנסת. וככה אפשר להשפיע בחקיקה, וככה אפשר להביא עוד הישגים, וככה אנחנו מראים שאצלנו אין שיסוי, אלא יש אחדות חברתית. ואנחנו צריכים אנשים טובים איתנו, ואנחנו צריכים מובילי דעה איתנו ומובילי דרך איתנו. אנחנו צריכים לקחת את ההסתדרות עוד צעד אחד קדימה, ויש לנו הרבה תוכניות קדימה. אנחנו צריכים לחזק את המרחבים עוד יותר, ולחזק את האיגודים עוד יותר, ולהביא הישגים לקשישים, אולי נקרא לזה אזרחים הוותיקים, להביא הישגים לאזרחים הוותיקים, שהם נשארים קצת מאחורה. ואנחנו צריכים עוד יותר לחזק את החלשים ואת מעמד הביניים. ואנחנו יכולים לעשות את זה. ואנחנו יכולים להביא עוד הישגים עם כל הקשיים. אני חושב שהדרך היא למעלה. ותודה לכולכם. אני בטוח פספסתי אנשים פה. אז אני מכבד כל אחד שלא אמרתי את שמו, כי בטוח פספסתי. ולכן כבר ראיתי אותם כמה פעמים, אז... ורואים אותם מחר ומחרתיים, אז אתם יודעים. אנחנו מחר, וזה סימבולי, נמצאים בבית חולים בבאר שבע וקולטים עובדים להעסקה ישירה עם כחלון,
ומחרתיים אנחנו בירושלים קולטים עובדים להעסקה ישירה, וזאת ההסתדרות היום, וזה כבוד לכולנו שזאת ההסתדרות היום, ותודה לכולכם שאתם שותפים בדרך. תודה. כל אחד למקומו. אבי למקומך. אבי למקומך לפני שאתה הולך. תסתלם אחר כך בדרך החוצה. לסיום, אני רוצה, אבי, שני דברים לומר לך. אני שמעתי בקשב רב את הדברים שלך ואני רוצה להתייחס לשני נושאים. אחד, אני שמעתי אותך מזכיר את שלי 9 פעמים מיותרות. אני יכול רק להיעץ לך, אני לא בצוות שלך. אל תזכיר אותה, דבר על מה שאתה עושה ומה שאתה עושה, זה מה שחשוב. הדבר השני, קח בחשבון. נתת דוגמה את דוד שחר. ההנהגה שלנו היום, איציק וצ'יקו ואני, אנחנו חלקנו והיתר אוטוטו הולכים להיות אזרחים ותיקים. לפני שאתה הגעת לכאן אני אמרתי לאנשים שבתמורה זאת תהיה הקדנציה של חילופי משמרות. מי שרוצה להחליף אותנו שהוכיח את עצמו בבחירות. הבנת? יפה. אז חבריה לעבודה, אבי תודה, גליה תודה, שיהיה חג שמח. אפשר להגיש אוכל. Yes, sir.